להיות כאן, תודה רבה לוועדה המארגנת שהזמינה אותי ונתן לי הזדמנות להראות את המחקר שאני עושה. היום אני אציג לכם איך אותן מערכות מבוצעות, רכישה, יכולות לעזור לתרום לתחום מחלות הנפש, אבל לפני זה אני רוצה לשאול אתכם, מי יודע מי היה, מה היה ביוסנסור המוזר הראשון, החיישן המוזר הראשון? משהו שמזהה איזשהו משהו בגוף? מה? מדחום. אוקיי, אז יש ביוסנסור לפניו, וזה אותה ציפור, ציפור הקנרית, שבשנות, בתחילת שנות ה-1913, היו לוקחים אותה לתוך המכרות, אותם קוראים, כדי לזהות את אותו געש, פחמן חד חמצני, וכאשר היה דליפה, אותו הציפור מתה, ואז הקוראים ידעו פשוט לצאת מהמכרה. כמובן שמאז יש המון המון פיתוחים חדשים שמאפשרים את אותה לחוש, את אותה אינפורמציה מולקולרית, כימית, ביולוגית מהגוף, שמיושמים גם במקומות לא רק בתחום הביו-רפואה, אלא גם בתחום התעשייה או הסביבה. אז היום אני אציג לכם את איזשהו התאמה לגבי מה זה רפואה מותאמת אישית, איך אותם ביוסנסורים יכולים להשתלב בה, וקצת על המחקר שמתמקד בתחום הסכיזופרניה ובעיית הניטור התרופתי שם. מתחיל לנו פה, בשנים האחרונות יש יותר ויותר דוגמאות לאותן מערכות אנליטיות ומוזרות שיכולות לנטר את הגוף, את המצב הרפואי שלנו, כמובן דוגמאות בפיגורת שונות כמו אותו חיישן לרמת הסוכר בדם וחולי סכרת, כי זה מערכות משתלות שמאפשרות מדידה של, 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 של לחץ הדם בתוך הגוף, וכמובן אותן מערכות EEG ניידות שמאפשרות בצורה מתמדת לקבל אינפורמציה ביוטית מהמוח. שהעבודה שלי עובדת בעיקר על ההבנה איך אפשר להבין או להעביר אותו מידע מעמי הגוף לאותה מערכות מיקרו-אלקטרודיות. כאשר בשם אנחנו משתמשים במערכות שנקראות Lab on a Chip, והכוונה היא אותן מערכות מוזרות שאנחנו מייצרים בשיטות מיקרו-אלקטרוניקה מתקדמות, שייצר תקנים מוזרים שיכולים להיות לעשות טכנולוגיות מאוד, מאוד מעניינות, כמו למשל מיקרו תעלות, מיקרו זרימה, לעשות בועיות קטנות שמאפשרות לשם מחקר של ביולוגיה, איך מתנהגת בתנאים מבוקרים, מערכות של מיקרו חיישנים והבנה של סיגנלים מתאים בודדים, למשל נקרא לזה עבודה של, של אותות שמתקבלים מתא מנוירון בודד. כאשר אנחנו מנסים להבין איך האינפורמציה יכולה להתקבל מרמה רנונומטרית, מ-DNA, מתקופות, מפרוטינים, עד לתאים, וכמובן זו שדבר גם לאיברים שלמים. אני חושב שאלה באמת, למה אין דוגמאות יותר ויותר של אותם חיישנים בתחום המחלות נפש? באמת אפשר לעזור בבעיות מאוד, מאוד אתגרים מאוד גדולים, שכמובן אתם עוסקים בצורה יומיומית, כמובן בתחום הדיאגנוסטיקה, בתחום הטיפול, כאשר ישנם דוגמאות שמתחילות להופיע בשנים האחרונות, למשל עבודה של פרופסור ונג מיוסי סן דיאגו, שמאפשר ייצור של אותו חיישן שנקרא, על גבי הגוף, שנקרא אלקטרוניק סקין, שמאפשר בצורה מתמדת לנטר את התנהגות הבן אדם והעומס, הפעילות הפיזיולוגית שלו לאורך זמן. יש גם דוגמאות, כמובן לא ספציפית למחלות נפש, של אותם העדשה החכמה של גוגל שמאפשרת ניטור של רמות הסוכר בתוך העין, בתוך הדמעה, בשביל תופעת הלוואי, תופעות הלוואי ותופעות הפסיכוטיות, שזה הסכרת. ודוגמה מאוד ספציפית של חברת מדימייט שפיתחה בעצם קיט שמאפשר בדיקת דם כמו אותו סנסור לניטור תרופה טליטיום שמאפשרת כמה שנים שנותן בתחום הביפולר. וזאת רק ההתחלה, יש המון דוגמאות שיכולות להיות באמת איך לעזור ולהשתלב בתחום הזה.
לארץ אני לא, אני יודע שניסו להיכנס לארצות הברית, אבל הייתה שם איזושהי בעיה. וגם מצד חברה אירופאית. זה בשימוש באירופה. יש חברה שמייצרת את הביטוי. ראיתי קצת המחקר שבעצם התבע לפני תקופת הפוסט-דוקטורט שלי באוניברסיטת לבן, לפני כחמש שנים, כאשר אני הגעתי להבין איך באמת אותן מערכות מיקרו-אלקטרוניות יכולות להשתלב ולעזור לתחום המחלות לנוף הקריאטרס. והייתה לי שיחה מאוד מעניינת עם בחור שיושב כאן בקהל, אתם לא שומעים, שהיה מקרה שכן שלי, ומשם באמת התחלתי להבין יותר ויותר את הבעיות שנמצאות, איך אפשר עם אותן מערכות לעשות, בעיקר לעשות ניטור של הטיפול התרופתי ותיקה קצתי לזהות בעיה ספציפית בתחום הסכיזופרניה, וזה עם אותה תקופה פסיכוטית קלופמין, שכרגע צורת הניטור שלה גורמת לעומס מאוד גדול על החולה. למשל בארצות הברית, גם פה, ובכדור מאוד כבר, תדירות יותר כבר בארצות הברית, אותה תקופה דורשים לנטר את תופעת הלוואי של תאי הדם הלבנים בצורה כל שבוע וחצי שנה הראשונה. אחר כך כל שבועיים, וכמובן גם מומלץ לנטר את ריכוזי התרופה עצמה, כי היא הראתה יחס לא עושים את זה בארץ, נכון? גם בארצות הברית. אז זאת בדיוק הבעיה. הבעיה שאנחנו זיהינו זה הבעיה שלא, למרות שיש מידע לגבי ריכוז התרופה בדם, לא עושים את זה בבעיה העיקרית, בגלל שבארצות הברית יש, בדרך כלל שעושים את הבדיקות דם, מתכוונים רק לאחר ארבעה ימים, או כמה עבודות מסחריות, מתכוונים את ריכוזי התרופה, ואז זה כבר לא כל כך רלוונטי למטפל. ולא רק זה, גם צורת כל המערכת עצמה, שאותה חולה צריך לצאת כל שבוע, צריכה לקבל הפניה לקחת את בדיקת דם, ואז לחזור הביתה, לחכות שהתשובה תחזור, ואז לחזור עוד פעם לבית מרקחת, לקבל את התרופה, כל התהליך הזה בעצם בצורה שבועית, ואני מניח שפה זה גם בדירות פחות גבוהה. עדיין זה עומס מאוד גדול לכל בן אדם שלנו. ולכן, למרות שזה רק בעצם מקומות שלנו, בעצם לא נשבר אחרי בית הספק לקחת את התרופה. אז אנחנו יצאנו פתרון בתחום אותן מערכות ממוזרות ל-point of care testing, שיאפשר אולי לסגור את אותו לופ בין חולים ורופאים. כאשר המטרה שלנו הייתה לפתח התקן שיכול לזהות גם את ריכוז התרופה וגם את תאי הדם הלבנים במקום הטיפול, בזמן אמת. זה שרטוט, אנחנו יודעים מה נעשה, זה שרטוט של ההתקן עצמו, איך שאנחנו תכננו, אבל בגדול זה התקן שעובר אינטראקציה עם החולה, מקבל את הדוגמת דם, אני מכיר את האצבע. ובמערכת ממוזרת מאפשר לעשות הפרדה של דוגמת הדם לפלזמה, ששם מזהה את הנוכחות של מרכזי התרופה, והתאים עצמם עוברים בסופו של דבר לסתירה של תאי דם לבנים, כשהאינפורמציה חוזרת חזרה לצוות המטפל בזמן אמת. אז זה הרעיון שהמערכת עצמה היא מקבלת תשובה תוך כמה דקות. במקום איפה שהוא מקבלת את כולת. את שואלת האם ה... אז השלב הראשון, האמת, כשחשבנו את זה יותר עומק, זה השלב שלנו באמת לבוא ולעשות שמה זאת תהיה אצל הרופא המטפל. ששם עשו את הבדיקה עצמה, אבל מקבלת את התשובה הזאת באמת רואה אותה. למרות שהשאיפה היא באמת שהמערכת תהיה כמו אותו מערכות ללמידת סוכר שנמצאות אצל לבה הבית ובשביל, ואז המידע יכול להישלח לאופן מטפל ואולי אף בעתיד הרחוק שאפילו מערכת סגורה שתאפשר גם חשב וגם נתינה של התרופה בצורה אוטומטית. אז זה סרטוט של אותה מערכת, וזה מה שאנחנו רואים, זה מערכות מוזרות שמאפשרות אנליזה של המידע בתוך הדם. כאשר היום נציג בקצרה את העבודה על החיישן לתרופה עצמה, ויכולת לזהות, לספור את הדם לבנים.
איך כרגע מזהים את אותה תרופה, חוץ מאותה בדיקות במעבדה המסחרית, אם נסתכל בעיקר על הפעילות, חמצון חיזור של אותה תרופה, כאשר שתי אסכולות מרכזיות, אסכולה אחת זה הפרדה של התרופה משאר המולקולות שנמצאות בדם של מפריעות, ואז חישה ספציפית של התרופה, למשל ידי קפילרי מטופלס, או צימון של התרופה עם אנזים למשל שנותנים איזשהו שיפור בסלקטיבית של המדידה של התרופה. אבל למרות שישנן דוגמאות שונות לחישה של התרופה, למרות שבסבות עצמה לא מופיעים, לא מופיעים דוגמאות של מערכות מיקרוסיס, מערכות מוזרות שמאפשרות את הניטור של, את הזיהוי של התרופה בזמן. והסיבה העיקרית לכך, שאותן מערכות מבוססות על, על השיטה שנקראת One Sensor, One Analyte. מה הכוונה? שמתכננים ככה את החיישן שיכול לזהות בצורה מאוד ספציפית רק את האנלית, את החומר שרוצים לזהות. וזה לא כך מסדר במקרה של לא תפין, בגלל שאין כזה חומר שיכול לזהות בצורה ספציפית את קלוזפין. על ידי כך, לקבל עוד מאוד כמובן, קלוזפין נמצא בריכוזים מאוד נמוכים בדם, נקרא פי אלף יותר נמוך מסוכר. אז כבר יש לנו אותות, כלומר נשים אותות מאוד מאוד נמוכים, ולא יודעת גם בתוך דוגמה מאוד מאוד רועשת, בדם עצמו דוגמה מאוד מאוד רועשת, יש מולקולות שונות, אנדוגניות שנמצאות בתוך הדם שקרובות לרעש. כמובן שהם מתקדמים עם המוזרים, ולדעתי יש אינדיקציה גם למרקרים אחרים. חוץ מהתרופה עצמה, בשביל לקבל הבנה אוטימלית על מצב הטיפול. כשעדי, בתור שסנסור שספציפי לקלוטפין לא מתקבל כשקבל את המידע הזה. לכן, השיטה שאנחנו הצענו, היא אותה שיטה שנקראת סליסמאר מולטיסנסור הרי, שהוא מבוסס על מערך של חיישנים, חיישנים הלקוחים שמאפשרים בעצם לקבל את אותה אינפורמציה בתוך הדם, אינפורמציה מולקולרית כימית של מולקולות שאנחנו נמצאות בדם, ועל ידי עבודה שאנחנו עושים על פני השטח של החיישנים, אנחנו יכולים עכשיו לקבל אותות משתנים או בעצם אינטראקציה של, של כל חיישן בצורה, עם חלק מהמולקולות בצורה משתנה עם חלק מהמולקולות, כאשר חיישן אחר מגיעים עם מולקולות אחרות. עכשיו מה שקורה, במצבים כאלה שאנחנו מקבלים בעצם סט של אותות, שעל ידי שיטות בעיבוד תמונה שיכולות עכשיו לעבד את האור של אינפורמציה, יכולות עכשיו לקבל תבניות, תבניות שהן יהיו ספציפיות למה שיש לנו בתוך הדוגמה עצמה. אבל כך נוכל בעצם לדעת מה הריכוזים הספציפיים של אותו פלוטר וגם של מולקולות אחרות. אז איך קודם בעצמו ניתן לזיהוי, ופה אני קצת ארחיב ואדגים איך את העבודה לגבי הזיהוי של התרופה. אז קודם בעצמו כשצריכים את מה קורה בפני השטח של אלקטרודה, הוא בעצם מתחמצן על גבי אלקטרודה, מקבלים שני אלקטרונים, ואותם שני אלקטרונים מקבלים מדידה בטכניקות אלקטרוכימיות. אם פה אנחנו מסתכלים, זה הזרם שמתקבל, זרם אותו מעבר אלקטרונים, וזה יותר גבוה, זה פני השטח לכיוון החלק התחתון של המסך. אנחנו מתחילים לקבל עליות בזרם מסוימות שהן קורלטיביות לנוכחות של תרופה. כך יש בעצם יכול לזהות שיש לתרופה או לא, וגם העוצמה שלהן אומרת לי מה הריכוז של התרופה. הבעיה היא כמובן שזה כל עובד טוב במעבדה, כשמשתמשים עם דוגמאות מסופחות, בדם למשל כבר לא רואים את האות עצמו, ולכן אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו משנים את פני השטח ככה שיגבירו את האות שמתקבל מהתרופה. אז מה שקורה כרגע, אנחנו עושים שיטות מיקרו וביו-פבריקציה שיוצרות איזשהו שכבות דקות ננומטר של חומר שנקרא, נטר שנקרא קטקוליקאי, קצת יותר ביו-פולימר שנמצא בציפורניים שלנו או בשלון של הסמטה. ואותם ביו-פולימר, מה שקורה עכשיו, שאותו קלוזפין מגיע, נותן את אותה רק חמצון של שני הלכתונים, ואז מגיעים חזרה עם הקטיקול. הקטיקול נותן לו שנייה אלקטרון חזרה, מחזר אותו, ואז אותה מולקולה יכולה עכשיו למסור עוד זוג אלקטרונים. כלומר, כל זה קורה בצורה מעגלית, שעבור מולקולה אחת, כמות האלקטרונים שהיא מוסרת גדלה. ועדי כך אנחנו מקבלים בעצם עלייה או הגברה של האות שמתקבל.
וזה גם ניתן לראות כאן, אם, אנחנו, אם זה העוד שקיבלנו מקודם עבור אלקטרודה שלא עברה ציפוי, עבור אותו ריכוז, שהתקופה רואים אותות זרמים הרבה יותר גבוהים שמגבירים ומאפשרים לנו עכשיו להגביר את העוד שלנו מהתקופה ולזהות אותה ביעילות וגם בדיוק הרבה יותר גבוה. אז אנחנו גם עובדים, בסדר, גם על המסבור של היכולת של אותה, אותו מעגל, אותו מגע שאנחנו נתראה כאן. אנחנו עושים שיטות מיקרו ונאנו-פבריקציה, ושיטות שיטות בתהליכים לייצר של את המעבדים שנמצאים את הטלפונים ומחשבים, וליצור אותם level matching, שבמקרה הזה יכול להיות קונספט, קונספט של בנצ'טופ שאנחנו משתמשים בו של תאים לפתוחים, עם מיקר, עם אלקטרודות, ומזהירים אותו את הקונספט הזה, מייצרים על גבי תא, על גבי צ'יפ ממוזער, שהם כאלה של ארבעה תאים ולקוחים שונים, אנחנו יכולים עכשיו לא רק לזהות בצורה מאוד זולה את הנוכחות של התרופה, אלא גם בנפחים, הרבה יותר קטנים מהנפחים, כיוון המיקרוליטרי וגם הננוליטרי. ויכולנו להראות שהיכולת לזהות את התרופה בסופו של דבר, אם זה כזה התרופה לזהות שמתקבל, ראינו אותות יותר גבוהים בנוכחות אותם מודיפיקציה שעשינו בפני השטח, כאשר יכולנו לזהות להפריד בין ריכוזים שונים של התרופה בתוך דם, בתוך סרום של בן אדם, ללא צורך הפרדה או טיפול מקדים של הדוגמה. זאת הדוגמה הראשונה לכך שיש מערכת ממוזערת, מייקרוסיסטם, שמאפשרת זיהוי של התרופה באינסיטו. אחת העבודה שהיו גם ששאלנו, האם אפשר איך באמת האפשרות של אותו מכשיר יכול לעבוד עם דוגמאות אמיתיות של חולים. במקרה הזה עבדנו על בדיקה של תכנות של שני חולים, חולה אחד שלוקח את התרופה וחולה אחד שלוקח את התרופה, והתוצאות נראות כאן כאשר רואים זה הזרם. החולה שלוקח תרופה זה בצבע שחור, והחולה שכן לוקח תרופה זה בצבע אדום, והעלייה בזרם הזאת, כמו אותו חולה שלוקח תרופה, הייתה קורלטיבית לריכוזים של התרופה בדוגמה, דוגמאות זרם, שהראו שבקבות ה-87% התאמה לאותן בדיקות מסחריות שכמובן לא לוקחות מספר ימים ולא מספר דקות. אז יש לי עוד דקה או דקה וחצי, אז אני קצת אעבור בקצרה על מה שעשינו על תחום, על האפשרות עכשיו לזהות או להפריד בין תאי דם לבנים. במקרה הזה יש דוגמאות שונות לבדיקות של תאי דם לבנים בפוינט אוף קר, אבל אנחנו רצינו בעצם לאפשר יכולת של זיהוי והפרדה של אותם תאי דם לבנים, לא על ידי צביעה ספציפית של התאים, אלא על ידי מערכת מוזערת וזולה. וזה יש משהו בשיטה שנקראת אימפדנס סייטומטר, ומה שהיא אומרת שהיא מאפשרת זיהוי של הפרדה של סוגים שונים של תאים ביולוגיים על סמך האות הביו-אלקטרוני שמתקבל כאשר הם עוברים בין שתי אלקטרודות למשל. ואז בדיוק כך יכולנו לפתח מודל, לפתח את זה שיכולים עכשיו לזהות ולהפריד בין סוגים שונים של תאי דם לבנים, וזה מה שאנחנו עובדים על זה כרגע. וזה ההתקן שפיתחנו, שיצרנו בתוך מיקרו תעלה, מאפשר להראינו כאן שהוא יכול להפריד בין תאי דם לבנים ותאי דם אדומים, כאשר הזרמנו אותם בתוך המיקרו תעלה. זה סוגה כללית על גבי הפרויקט עצמו, שבאמת המטרה הייתה לעבוד אותו התקן שיאפשר ניטור בזמן אמת של הטיפול בטרוזפין, כאשר אספקט נוסף שאנחנו עובדים לשיתוף פעולה עם האוניברסיטת מרילנד, זה הבדיקה של איך אותם התקנים יכולים לעבוד בסופו של דבר עם אותם חולים, מה יהיו פקטור, האם זה התקן מושתל, התקן על הגוף, אולי התקן עם ויטרו חיצוני. ויש עוד כמובן המון עבודה שיכולה רלוונטית מבחינת מהנדסים לעזור לפתור את אותה בעיה, אם זה הבחנה שאנחנו מנסים להבין בין אותו קלוזפין למולקולות מרקרים אחרים שיכולים להיות רלוונטיים לטיפול עצמו, על ידי התקנים מוזרים. אנחנו גם עובדים במעבדה שלנו על יכולות
סוגי חשרים אחרים, למשל אותו אלקטרוניק סקין שעכשיו לא יכול לזהות את הקלוזפין, כאשר למשל אולי מופרש כזהה. אתה רוצה כי יש אינדיקציות לתרופות אחרות ולמרקים אחרים שמופרשים דרך האור. ודיברנו על אותו מערכת קלוז לופ שתאפשר רכישה וטיפול בצורה רחבה. אז שאלו אותי איך שאני יודע, שבאמת איך אותן מערכות מוזרות ביוסנסורים יכולים להשתלב, באמת לעזור, לייצר מידע בשביל אותם חוקרים בתחום. אז אם אותן מערכות, אם אני עובד בתחום ה-Chemical Biological Sensing, מערכות של אימג'ינג, מערכות של התנהגות, לאפשר לייצר מידע שבסופו של דבר, אם אותם מהנדסים נוכל ביחד איתכם, ביחד עם חוקרים בתחום נוירופסיכיאטריה, נוכל בסופו של דבר לאפשר ייצור מידע רציף, ישיר על גבי התנהגות ומצב הבריאות החולה במערכת מערכות מוזרות, שייצרו את אותו מידע זמין שיוכל עכשיו גם לקבל הבנה חדשה, אולי אפילו דיאגנוסטיקה חדשה, אבחון חדש, ולא רק ניטור הטיפול של החולים, וכמובן אינטראקציה עם החולים עצמם שיאפשרו אולי אף להשתלב ובצורה מסוימת לקבל את האספקט מסוים של הניטור עצמו על ידם, ולא על ידי, בעצם על ידי כל המערכת. יכול בעצם להשאיר את זה בבית ולא בעצם בבתי החולים. זהו, אז אני רוצה לסיים, זה התלות שאני עובד איתם בארץ מרלן, שתי תלות בהנדסה, חברות זה פרופסור פי, ויש לו פעולה עם ארץ מרלן עם מרלן זקת ריסרצ' סנטר, עם פרופסור קלי, כאשר מסיים עם התלות במרלן, וכמובן מה שקרה לפני כמה חודשים, ואני מאוד שמח שאני נמצא פה ולא בתוך נטר וחצי שלג, ותודה רבה לכם, ואני אשמח על השאלות.